שיעור מולדת בהגשת דוקטור ראובן גפני ועופר שטיין, מבית המחלקה ללימודי ארץ ישראל באקדמית כנרת. צהריים טובים לכל המאזינות וכל המאזינים שלנו. אתם על רדיו קול הכנרת, 106 FM. אני עופר שטיין, איתי באולפן דוקטור ראובן גפני. שלום ראובן. שלום, ופוסט פורים אולי עדיין קצת שמח. לא יודע. כן, אנחנו אין מה לעשות, אנחנו בתקופה מורכבת ורגשות מעורבים. אבל עדיין אנחנו בתוכנית בתר פורימית קצת חגיגית ומעניינת, עם שלל ומגוון נושאים היסטוריים, גיאוגרפיים, וככה גם שקשורים לזמננו וגם לעברנו. ראובן, יש לך ככה כמה תובנות לתוכנית לפני שנתחיל? התובנה הכללית היא שפורים, כמו כל חג או כמו כל פרק בתרבות הפופולרית והעממית, הוא חג מאוד אלסטי. הוא אלסטי במובן הזה שמשתמשים בו לצרכים שונים, ואפשר להשתמש גם בהקשרים של לחלוטין כאילו לא קשורים לחג. אנחנו רואים דברים שמזכירים לנו את החג, משום שתרבות עממית היא מעצם היותה משתנה מזמן לזמן, ממקום למקום, השימושים שבה, ההדגשות שבה, וגם כשאנחנו מסתכלים לאחור, בוודאי, באחד הרעיונות שלנו פה על תל אביב הפורימית בראשיתה, אנחנו נראה שפורים של לפני 80 שנה הוא לא של היום. ומעילה גם הפורים של היום, לא רק בתשפ"ד הקשה לעיכול, אלא הפורים של היום הוא לא פורים של עוד 30 שנה, וזה בסדר גמור. אז אנחנו נתחיל את התוכנית. אנחנו נפתח עם הדודאים ונגלוש משם. האזנה נעימה. מרדכי יצא מלפני המלך בלי לבוש מלכות ועטרת זהב. מרדכי יצא מלפני המלך והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ויקר. מרדכי יצא עטרת זהב. מרדכי יצא מלפני המלך והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ויקר. מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב. מרדכי יצא מלפני המלך והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וששון ויקר. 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 אוי, ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה. ואנחנו פותחים את התוכנית עם פרופסור חזקי שוהם, ראש התוכנית הבינתחומית ללימודי פרשנות ותרבות באוניברסיטת בר אילן, מחבר הספר מרדכי רוכב על סוס, חגיגות פורים בתל אביב, 1908-1936, ובנייתה של אומה חדשה. איתו, עם פרופסור שוהם, נדבר על האדלוידה הציונית בתל אביב בתקופת המנדט. שלום פרופסור חזקי שוהם. אהלן. שלום, שלום חזקי, כאן ראובן. היי, שלום. האמת שחשבנו על תוכנית בתר פורימית, כמו שעופר אמר, אז אני מנסה תמיד לחשוב
מי כתב על פורים בצורה מעניינת ומקורית, והשם שלך ישר קפץ. אז או שזה בגלל שאני מכיר אותך, או בגלל שלא הרבה אנשים כתבו על פורים. אז מה נכון לפי דעתך? אף פעם לא הייתי מבטל את אופציית הפרוטקציה, אבל זה נכון גם שלא הרבה אנשים כתבו על פורים, שזה באמת מאוד הפתיע אותי כשניגשתי לנושא, אבל זה לא הפתיע אותי כשהעמקתי בנושא, כי פורים היה באמת החג הכי לא אופייני במערכת החגים של תקופת המנדט, ואני חושב גם שמערכת הערכים שהוא הביא לידי ביטוי לא הייתה מערכת הערכים ציונית טיפוסית, וכנראה שזה משהו שחוקרים היה להם קשה להלום. אז בואו נתחיל לאט לאט. אתה בעצם חקרת את חגיגות פורים התל אביביות, למעשה בתקופת המנדט, לא משנה כרגע שנה ספציפית. בואו נתחיל, מי הגורמים שעומדים מאחורי האירועים האלה? זאת אומרת, גורמים פרטיים או ממסדיים לאומיים או מוניציפליים? גם וגם וגם, היה פה באמת איזה מיקס מעניין. ברמה הפורמלית, בסופו של דבר זה המפעל של העירייה, אבל זה התחיל באמת כאיזו יוזמה מקומית פרטית, כאיזה מפעל חינוכי. קק"ל הייתה גם קצת מעורבת, אבל צריך לומר שבמשך השנים רוב מוחלט של המיצגים בעד לא ידע, או לפני שקראו לעד לא ידע, אם תרצה נדבר גם על זה אחר כך, רוב מוחלט של המיצגים בתהלוכת הקרנבל היו מיצגים מסחריים. חברות שעשו לעצמם פרסומת, או בתי עסק שעשו לעצמם פרסומת באמצעות התהלוכה. ובשלב מסוים האירוע תפס כל כך חזק שעיריית תל אביב גם תפסה עליו איזשהו סוג של בעלות וארגנה אותו, והמטרה הייתה באמת איזה ניסיון מאוד אמביציוזי לשים את תל אביב על מפת התיירות העולמית, לארגן קרנבל כמו הקרנבלים של דרום מערב אירופה. זאת אומרת, ובאיזה מידה זה לא הצליח? זאת אומרת, בשיאו האירוע, כמה אנשים השתתפו בשיאו, ככה בהערכה גסה שלך, על איזה כמות של משתתפים אנחנו מדברים? כן, טוב, אנחנו יודעים שהערכות של אנשים ברחובות זה עניין מאוד חמקמק. כן. אבל לפי הערכות, שבסך הכל די מפרגנות, זה גדל משנה לשנה, ובקרנבל האחרון שהתקיים בשנה 35, מעריכים שהיו בערך 250,000 איש. לא, שזו כמות מאוד מאוד מרשימה לסדר גודל של מנדט. זאת אומרת, תחשוב שהאוכלוסייה היהודית ביישוב הייתה 400,000 איש. זה באמת מספר מדהים. זה באמת, זה אומר שפחות או יותר כולם הלכו לשם. כמובן שלא כל ה-250 היו מהיישוב היהודי, היו שם לא מעט מהערבים של יפו, חיילים אנגלים, חיילים צרפתים שהגיעו מסוריה, זה היה נחשב לאיזה שוס. אוקיי, אז בסדר, אז עכשיו אחרי שנתנו את הרקע המבני, בואו ננסה ככה להבין, אז מה היה שם ברמת האידאה? כמו שאמרת, ואני אומר את זה בתור מי שגם חוקר קצת את תקופת המנדט, לפחות לחלק מהזמן, אנחנו מאוד מאוד רגילים לפרש כל דבר שמתרחש בתקופת המנדט בהקשר הלאומי. האם הוא משרת את הלאום, או שאיננו משרת את הלאום, את בניית הלאום, הוא מתנגד אליו. זה היה ככה גם בפורים, או שפורים היה איזה מין אקס-טריטוריה תכני של, א', אתה אמרת משהו שמילה גסה, מסחרי, אבל מעבר לזה, האם התכנים היו באמת, השתלבו בתפיסה הזאת של איך שאנחנו רואים את הדברים, או שזה משהו לגמרי אחר, ואם כן, אז מהו? אז פה באמת היה לי ויכוח עם חוקרים אחרים, כי אני חושב כשאני ניגשתי לנושא, אז בכלל חוקרי תל אביב למיניהם, גם היסטוריונים, גם בדיסציפלינות אחרות, הסתכלו עליה בתור איזושהי בועה. בתור מקום שלא באמת הגשים את החזון הציוני האמיתי, שהוא היה חזון של התיישבות כפרית, של חקלאות, של גבורה גופנית, וחזון של לכאורה אנטי-עירוני ואנטי-מסחרי. אבל אני דווקא חושב שכן הייתה פה, זה היה אירוע ציוני, זה היה אירוע עם מסרים ציוניים, אבל ציונות אחרת. ציונות שאני קורא לה ציונות עירונית, ובעצם אני חושב שהקרנבל, שהוא היה כל כך מוצלח וכל כך גרנדיוזי, משקף את זה שהיה זרם כזה, ציונות עירונית, רק שהוא לא היה זרם שהיה מאורגן, לא הייתה לו מפלגה, לא היו לו ארגונים, החוגים, הקבוצות האוכלוסייה שהוא נשען אליהם, המעמד הבינוני, היו חלשות מאוד בארגון פוליטי, וחלשות מאוד גם באיזשהו ניסוח אידיאולוגי, לא היה להם אנשים שכתבו מניפסטים והסבירו, באיזשהו אופן זה היה מקורב קצת לחוגי הימין שדיברו על זה שההון הפרטי יגאל את הארץ, אבל זה חרג בהרבה מקבוצת האוכלוסייה הזאת. בסופו של דבר זה נשען בעיקר על מה שקראו לו אז החוגים האזרחיים,
יש לי המון מה לומר על זה, אני יכול לקטוע אותך לאיזושהי שאלה? בוודאי. עזוב שנייה את פורים, זה מאוד מתחבר לדברים שאנחנו מכירים גם בתרבות הספורט הארץ-ישראלית, ואני כתבתי קצת על תרבות הספרות המתורגמת הארץ-ישראלית, שהרבה מהדברים הכי רחבי היקף, מבחינת השפעה, הגיעו מאותם חוגים שאתה מנסה לתאר אותם בצורה מעורפלת, כי הם מעורפלים, ובגלל שהם לא עם מניפסט ברור, אז אנחנו קשה לנו לעקוב אחריהם, אבל הם יוצרים המון השפעה. הפעילות של מכבי היא פעילות דרמטית. זה לא, אני חושב שזה לא מפתיע שדברים שהם, שוב, לא מגובי גוף מאוד מאוד מסודר, פחות קל לכתוב עליהם, אבל הם בעצם מאוד מאוד דרמטיים בהשפעתם. נכון, ואני חושב גם שזה הבהטליה, זאת אומרת, לפעמים ככל שתנועה מסוימת, תנועה תרבותית מסוימת, או תהליכים תרבותיים מסוימים, ככל שהם יותר נסתרים מהעין ומופיעים בעיתון לא בעמוד 1 אלא בעמוד 17, כך יותר קשה להתנגד אליהם, ולפעמים אנחנו רואים שכל מיני דפוסים תרבותיים, אתה יודע, כתבתי את זה בהקשרים אחרים, נגיד החדירה של יום ההולדת, או חדירה של בת המצווה, ותהליכים שקשורים באמת לאתוס אינדיבידואליסטי, לאתוס של יהדות מוגנת, לדברים שאנחנו לא נוהגים לזהות אותם בדרך כלל עם מה שאנחנו קוראים לו ציונות או אידיאולוגיה לאומית, אבל הם הלכו יד, לא רק שהם הלכו בד בבד עם הציונות, ממש אפשר לראות איך נוצרה איזושהי מערכת ערכית וסמלית שמיישבת את הלאומיות עם הערכים האלה, אבל בגלל שלא היה לזה איזה מניפסט אידיאולוגי, לא היה להם מפלגות, לא היה להם סופרים או משוררים או אנשים שכתבו מניפסטים שלהם, אז היה הרבה יותר קשה להבחין עד כמה בעצם זה נפוץ ביישוב, ואני חושב שקרנבל פורים ממחיש את זה. קרנבל פורים כן היו מתנגדים, צריך לומר, היו לא מעט אנשים מקרב תנועת העבודה שגינו את המסחרה וגינו גם את ההתעלמות אגב מטרומפלדור, כן, הרי זה, היו מי שכתבו כל מיני טורים על זה שימו לב, היה שבוע י"א באדר, ואיזה 2.5 אנשים עלו לתל חי, ומאות אלפי אנשים מגיעים לנשפים בתל אביב. לא, זו בהחלט הערה חשובה. טוב, אבל אחרי שאמרנו את כל זה, אז איפה גיבורי המגילה, איך גיבורי המגילה לצורך העניין, מתורגמים לתוך כל ההוואי הציוני העירוני הזה, מה עושים איתם, איך משתמשים בהם? אז משתמשים בהם כמובן כפרפורמנס. במקום להציע, לכתוב טקסטים מפולפלים עם פרשנויות וספרותיות כאלה ואחרות, גם זה נעשה כמובן, אבל מה שהקרנבל יכול להציע זה מה שאנחנו קוראים לו באנתרופולוגיה פרפורמנס או ביצוע תרבותי, זאת אומרת, הספר שלי נקרא מרדכי רוכב על סוס, כי מרדכי רוכב על סוס היה הפרפורמנס הפופולרי ביותר וגם הזכור ביותר. כלומר, אני חושב שאם נשאל אנשים שקצת יודעים מה היה הקרנבל הזה, הסמל שהכי זוכרים זה את ראש העיר, דיזנגוף רוכב על הסוס, והיו ראשי עיר אחרים של תל אביב שעשו גם איזה הומאז' לדימוי הזה, שכמובן מרדכי רוכב על סוס זאת סצנה מהמגילה, שבה המן מוליך את מרדכי ברחוב, אבל בשביל הציונות זה כמובן הייתה סצנה שמסמלת ריבונות. זו דוגמה אחת. דוגמה אחרת הייתה אסתר המלכה. אסתר המלכה העברייה, זה בעצם היה ניסיון לייבא תחרויות מלכת היופי, אבל לא קראו לזה מלכת היופי, כמו שלמיצגים המסחרים אגב, לא קראו מיצגים מסחרים, קראו להם למען תוצרת הארץ, כן? הכל היה צריך באמת ללבוש איזו כסות לאומית, אז לא רצו להגיד שאנחנו מייבאים את מלכת היופי, כי זה לא כל כך מתאים לא התאים לאווירה בכל זאת קצת פוריטנית של היישוב, אז קראו לזה אסתר המלכה העברייה, והיו בעצם זה משחזר מה שקוראים לו בתורת הספרות אינטרטקסט, כלומר שימוש במגילה בתור שדה שנמצא ברקע של הסיפור הזה, לא פרשנות ישירה, אבל מי שזוכר את הסיפור של המגילה, הרי בפרק ב' יש שם תחרות יופי, כל בתולות הממלכה עוברות נגד עיניהם של כמה גברים שבוחנים אותם ומחליטים מי הכי יפה והיא ניצחה בתחרות. ואפשר ממש לראות איך תחרות אסתר המלכה העברייה משתמשת באופן פרשני, כלומר, לא כפרשנות מודעת, אלא בהשאלה של מוטיבים מהטקסט של המגילה, אבל מגלמת אותם בגוף אמיתי של אנשים שגילמו את התפקיד הזה. עכשיו רגע, זה ממש מתבקש לשאול, מרדכי הבנתי, אסתר אנחנו מבינים, מי גילם את המן הרשע, או איזה שימוש עשו בדמותו של המן הרשע? כן, זאת שאלה נפלאה, כי פה הייתה לי תגלית ממש מוזרה, בשנות ה-20 המן פשוט נעלם, והייתה תפיסה שבאמת אפשר היה לראות כאילו המוטיבים, נקרא לזה צורך העניין אתנוצנטרים מהיהדות,
לא בא לידי ביטוי ברחוב הפורימי בתל אביב, ולדעתי גם ברחוב בתל אביב בכלל. כלומר, הייתה איזו אווירה שאפשר גם לקשר אותה לכתבים של הרצל, כאילו עצם העובדה שיש מרחב עירוני יהודי, יכול כביכול לרפא את העולם מהאנטישמיות. כל זה נעלם ברגע אחד, כן, בחודש מרץ, של שנת 33, כשהיטלר עולה לשלטון בגרמניה, והוא מיד ומלוהק לתפקיד של אמן. כן, הבחירות הנודעות בגרמניה היו ממש, אני לא זוכר, ימים ספורים לפני פורים, ועל המקום היו כבר מיצגים שהציגו את היטלר בתפקיד של אמן. הייתה מחאה של הקונסוליה הגרמנית בירושלים, דיזנגוף ענה להם מה שענה, נתן איזו תשובה יהודית גאה כזאת. טוב, אני חייב, עוד שאלה אחת ברשותך. אגב, התנגדויות. אמרת שהתנגדות אחת לאירועים האלה היא מצד הציונות הסוציאליסטית, שבאמת קשה לה קצת עם תרבות עירונית, ואולי אפילו תרבות נהנתנית במובן מסוים. נכון. היו התנגדויות מהחוגים הרבניים, כמו שקראו לזה פעם, שחשבו שזו החלנה של החג, שהאמת היא שגם ככה הוא נע על התפר שבין חגיגות הלכתיות לחגיגות עממיות, אבל בכל זאת זה לקחת את זה קצת לקצה. יש איזשהו תיעוד של התנגדות מהכיוון הזה? דווקא לא כל כך. כלומר, הייתה התנגדות חריפה למנהג שתיארתי קודם, לאסתר המלכה העברייה, למלכת היופי, התנגדות שהצליחה וחיסלה את המנהג. כלומר, החוגים הדתיים הצליחו לגייס לעזרתם בני ברית נוספים, והצליחו לחסל את הדבר הזה אחרי 4 שנים. אבל מלבד זה, דווקא זה מאוד מעניין, התהליך היה הפוך. זאת אומרת, אם בפורים, במנהגי פורים המסורתיים, במזרח אירופה בעיקר, שכללו, אתם יודעים, שכרות וכללות ופרודיות על התורה וירידות על רבנים ואפילו דברים חמורים יותר, אנחנו מוצאים יחס אמביוולנטי ואפילו עוין מצד הממסד ההלכתי לפרקטיקות מסורתיות של פורים. דווקא בתל אביב, הפרקטיקות הקרנבליות האלה די נעלמו, כלומר, אנחנו לא מוצאים בתל אביב המנדטורית אנשים שיכורים ברחובות, גם לא כל כך היו אנשים מחופשים נגיד בקהל. היה את המיצגים, הייתה הבחנה יותר ברורה בין הקהל לבין המיצגים. אז מבחינה זאת, כלומר, הרבנים היו, לא הייתה להם סיבה אמיתית להתנגד, ואני לא מצאתי שהפריע למישהו שעושים תהלוכת פורים. מה גם שגם צריך להזכיר שבסך הכל זה היה חג מאוד מסורתי. חגיגות הפורים נפתחו בקריאת מגילה בבית הכנסת המרכזי ברחוב אלנבי ברמקול. רובן, את הדברים האלה אתה מכיר הרבה יותר טוב ממני. והיה איזה צביון מסורתי כזה, שדווקא, אני חושב, הבליט את תל אביב בתור עיר יהודית. כאילו רגילים לומר שזאת העיר העברית הראשונה, אבל זאת גם הייתה העיר היהודית הראשונה. זה בהחלט נושא מאוד חשוב לי להדגיש. א', חשוב ובאמת מאוד מאוד מעניין, הפרהסיה היהודית של תל אביב באמת נדונה, ענת הלמן כתבה על זה, אחרים. נכון. טוב, יש לי הרושם שנשארנו עם כמה דברים שעוד צריך לדבר עליהם בשיחות בהמשך, אבל היה בהחלט מעניין, טוב שדיברנו, ושיהיה בתר פורים שמח. אכן, תודה. תודה. להתראות. מעפולה באנו הנה יחד ברכבת יום שישי, יש לי דג מלוח וקרחת ותסרוקת לראשי, ועלי סמלת שבת גם ארנק של אור ביד. אמא כמה זה נחמד, יהודה הבטיחנה שתשמור לי אמונה כמו לפני החתונה. אבל להביטי גם הביטי מה שבן אדם עושה, בחיי אף פעם לא ראיתי בלבול מוח שכזה. אל תהיה פרובנציאל, כנראה שעוד בכלל לא ראית קרנבל. אל תצעק בקול מלא, אל תקפוץ כמו תלה, אל תקרא לי חבלה. כאן הגג הומה כאינקובטור, אוי אשתי המסכנה, אם אני אפול מפה למטה את תהיי לאלמנה. יהודה עמוד ישר, אל תתפוס לי בצוואר, לא יקרה לך דבר. הסתדרת על הדג, אל תזוז מפה ורק תשמור
על הארנק. את המן תלו על עץ גבוה, את וייזנה על עזיז. אגדה עם מכונת קולנוע, את הקרנבל מרביץ. אויה איזה בניינים, גם אותנו מצלמים, אל נהיה כמו גלמים. השתמש במימיקה והעת לי נשיקה. כל אפולה נדבקה. לפני 10 שנים, במסגרת לימודיי לתואר הראשון, לקחתי קורס שעסק ביישוב היהודי בירושלים במאה ה-19 עם אחד, דוקטור ראובן גפני, אשר סיפר על סוגיה הלכתית שעלתה למתיישבי שכונות יהודיות שהוקמו מחוץ לעיר העתיקה. ולשם דיון והיכרות מחוץ לחומה, ואיתו גם הוויכוח על גבולות ירושלים, אנו מארחים את הרב יחיאל גולדהבר, חוקר היישוב הישן, שמדבר איתנו אי שם מלוס אנג'לס הרחוקה. שלום וברכה הרב יחיאל. שלום וברכה, יום טוב. רק שתשתף, תספר לנו איך באמת התחילה כל הסוגיה הזאת, מה הציף אותה. אז על דקה אחת, מכל ערי הארץ כהיום, זו העיר היחידה שפורים בט"ו, כעיר מוקפת חומה, ירושלים. למרות שבמשנה ישנם עוד כמה ערים המוגדרות כעיר מוקפת חומה, אבל מסיבה כלשהי שלא ידוע לי, רק ירושלים נקבעה כעיר ודאית, כעיר מוקפת חומה. אוקיי. משום מה, אני פותח עכשיו חלון עם סימן שאלה, משום מה, רבני ירושלים בתקופת במאה ה-19 הגדירו את העיר עם חומות העיר העות'מאניים. שעובדה שקביעה זו קצת מוזרה בעיניי אולי. כן, זאת אומרת, בוא נסביר למה זה מוזר. בהחלט היה אפשר לומר שאומנם ירושלים היא עיר מוקפת חומה מימות יהושע בן נון או משהו כזה, ולכן היא צריכה לקרוא בט"ו, אבל אז ניקח את הגבולות של החומה או בתקופת יהושע בן נון או כשההלכה הזאת נקבעה. אבל חכמי ירושלים, כמו מה שאתה אומר, זה הם ראו את החומה שלנגד עיניהם. זאת חומה אוטומנית, והם אמרו, מה שבתוך החומה האוטומנית, זו ירושלים. הם הבינו שזו הגדרת העיר, זו קביעת העיר. למרות שהם ידעו שזו לא החומה המקורית, נכון? כנראה שהם חשבו שהחומה הנוכחית עומדת על תוואי החומה המקורית, כנראה. באמת הרב הראשון שמתייחס לשאלה הזו הוא האדרת, שהוא כבר עמוק, כבר 50 שנה אחרי התחלת הדיון בעקבות השכונות החדשות. אני מתלבט, מה הם סברו באמת הרבנים הראשונים, האם באמת ידעו על שינוי התוואי העיר או לא. באמת, אצלי זה קצת בדילמה. אבל בכל אופן, מבחינתך, כבר השכונות הראשונות מחוץ לחומה, זאת אומרת, משכנות שאננים, נחלת שבעה, כבר בהן היה הספק הזה, למרות ש... לא. זה גם עובדה שקצת מוזרה בעיניי, אף אחד לא דן על שכונות חדשות, לא נחלת שבעה ושכונות המערביים, משכנות שאננים, אפילו מהשערים לא דנו, אין דיון, קצת יותר רחוק מהשכונות הראשונות. בדוד לא דנו, השכונה הראשונה שהם דנו הם בשכונת בית יעקב, בסביבות שוק מחנה יהודה. באמת צריכים להבין, האם נחלת שבעה, אוקיי, צריכים להגדיר שההלכה היא שעיר הסמוכה או נראית לעיר המוקפת חומה נגררת אחרי העיר המוקפת חומה ודינה כט"ו. זאת אומרת, אני מסביר שוב, זאת אומרת שהשכונות הראשונות הממש מוקדמות, יכול להיות שגם אם לגביהם היה ספק אם הם חלק מירושלים, מבחינת קריאת המגילה זה לא שאלה, בגלל שקריאת המגילה היא לא רק בט"ו בעיר המוקפת חומה עצמה, אלא גם במה שנראה וקרוב אליה. ובגלל שנניח נחלת שבעה שכולנו מכירים ליד כיכר ציון, היא בכל מקרה סמוך ונראה לירושלים, אז אין בה דיון, כי בין אם היא העיר עצמה ובין אם היא קרובה אליה, היא קוראת בט"ו. למה היא נראית? למה היא נראית? שצריכים להדגיש ולא היו בתים בין נחלת שבעה לשער יפו או
הסביבה היא... אבל השכונות שליד שוק מחנה יהודה, שכונת בית יעקב, כמו שאתה אומר... אז הם כבר לא סמוכים, לא סמוכות, או לא נראות, כמובן. למה? בגלל שהיה... צריכים להקדים שהשכונה הוקמה בשנות ה-40, 42 או 3, והשכונות שהיו לפני בית יעקב, זאת אומרת יותר הסמוכות לעיר העתיקה, היו נגיד אבן ישראל, זו באמת השכונה הכי קרובה. אבן ישראל, זאת אומרת, אבן ישראל סמוך מאוד לצומת האיקסים, לצומת שבין רחוב יפו לרחוב המלך ג'ורג'. נכון. אוקיי, עכשיו... נגדיר את זה ככה, אבן ישראל כנראה שהיא סמוכה לנחלת שבעה, כנראה, אני מדגיש כנראה, ובית יעקב, פה צצה השאלה, האם אפשר לחבר את אבן ישראל ולהמשיך את העיר הלאה, מערבה לשכונת בית יעקב. ופה... האם אני יכול לחבר שכונה לשכונה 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 לשכונה, ואז בעצם לגדול מגלו? בדיוק. עכשיו, בסדר, אז אתה מציב פה את הרקע ההיסטורי, אבל בוא נהיה קצת יותר אנושיים. תושבי השכונות, מתי הם רצו לקרוא? כמו ירושלים או לא כמו ירושלים? לא רק שהם רצו, הם רצו וקראו. ולמה? הם כולם יצאו מהעיר. אוקיי. אז כמובן שהם רצו להמשיך את אורחות חייהם של העיר לשכונות החדשות. ברגע שיוקבע, הם לא נגררים אחרי ירושלים, זה קטסטרופה עבורם. למה? למה זה יהיה קטסטרופה? למה? א' במצד כלכלי, זו ההרגשה שלי. כן? הכוללים ממנים את השכונות האלה, השכונות ואת הבתים ואת התושבים, זה מגיע מכסף ירושלמי, מהקופה הירושלמית. ברגע שהם נפרדים זה רק צעד הלכתי כמובן, אבל ההגדרה הפותחת הזו, שהם לא גרים בירושלים בעקבות ההלכה הזו, יכולה לגרום לגירעון כלכלי. זאת אומרת, אם הם לא שייכים לירושלים מבחינה הלכתית, יבוא מישהו ויגיד, אז אנחנו בירושלים לא צריכים לממן אתכם גם ברמה הכלכלית. בדיוק. זו הרגשה שלי, אף אחד לא קטן אותי, אבל זו הרגשה שלי. חוץ מזה שישנה הרגשה, הם רוצים לגור בירושלים, הם עלו ארצה מחול, כדי להתיישב בירושלים, ולא להתיישב באיזה פרפר במועצה. אז לא הבנתי, אז הם רוצים וקובעים ולא מעניין אותם מה אומרת ההלכה? הם מכניסים את ההרגשה הזו בתוך ההלכה. הם לא מכניסים, הם מכניסים בכוח עכשיו. ועד לאן זה מגיע? עד לאן הגבול מגיע? אמרת המוצא זה פרבר, אז זה לא שם. אולי זה יגיע ליפו. אז הוא באמת, אז פה נוצרה ויכוח חריף, ממש חריף, בין רבני העיר, חכמי העיר, הן הספרדים, הן האשכנזים. באמת, האם אפשר להמשיך את העיר הלאה והלאה והלאה ללא סוף עד סוף הארץ? יש כאילו שקבעו שכן, וגם בתוך הנישה הזאת יש כל מיני חילוקי דעות, ויש קבעו שלא. יש גבול מסוים של מיל זה בערך חצי קילומטר מהעיר. מה זה העיר? החומה. אז חצי קילומטר מהחומה, אולי אפשר להכניס שם את נחלת שבעה, ומשם והלאה רק שכונות הקשורות ל-70 אמה, 70 אמה זה 35 מטרים, זה כלום. רגע, אז אני מנסה להבין. יש פה שני שיעורים, יש שיעור הרחקה מהעיר, עד איפה אפשר להגדיר את הראייה מהעיר, זה מיל. מיל זה, נגדיר זה קילומטר. אז עד קילומטר הוא נגרר אחרי העיר. עכשיו, מהקילומטר הזה והלאה, רק מה שבתים הנכנסים לתוך שיעור עיבור העיר, העיר מתעברת, מתרחבת, זה 35 מטר. עוד קילומטר ו-35 מטר, אבל אני שואל עכשיו, רגע, אם אני זוכר נכון, תקן אותי אם אני טועה, אתה גר, או היית גר בשכונת מקור ברוך, כן. נכון? מקור ברוך איפשהו ליד מחנה שנלר. כן.
אז לשיטתך, אני רוצה להבין, לשיטתך, עכשיו אנחנו לא מדברים איתך כחוקר, אלא כפוסק, כן. אוקיי? אתה חושב שצריך לקרוא בשכונה שלך כמו ירושלים או לא כמו ירושלים? זאת אומרת, איך אתה נוהג? אתה קורא יומיים? בגלל שיש בתים, אין הבדל, אין גאפ, אין פער בין בית לבית יותר מ-35 מטרים, אז באמת לכולם אפשר להפעיל בתים. הבעיה נוצרת כשיש פער יותר מ-35 מטר. אז רגע, ומה? עכשיו, אין בית לבית. אז היום אין אפילו 10 מטרים, אין אפילו פער של 10 מטרים. אז אני חוזר לשאלה של עופר. ברמת שלמה, בפסגת זאב, לפי השיטה הזאת, אנחנו צריכים לקרוא לפחות גם בי"ד, גם י"ד וגם את זה, כי זה לא חלק מהעיר. זה באמת גרם אפשר להגיד, למלחמת עולם. נקדים את המלחמת עולם הזה של רמות לשכונת עץ חיים. שהשאלה הזו הוא יהיה אבא של רמות. עץ חיים זו שכונה רחוקה והיום בסביבת תחנה המרכזית, גבעת שאול, האזור ההוא, היה פער עצום מרחק עצום בין האזור ההוא לבית יעקב, או שערי צדק, שהיה באמת הבית האחרון באזור ההוא. יותר ממיל ויותר מהכל. אז באמת רוב רבני העיר קבעו שצריכים לקרוא יומיים. מספק. כן, נכון. מה הספק? יש מרחב ענק, אז פה היו רבנים שחידשו שמסתכלים לא רק על הסמיכות ועל העירייה, אלא על הצד האורבני והכלכלי של העיר. זאת אומרת, אם אתה משלם ארנונה ארנונה, מיסים, או שאתה נכנס לעיר, זאת אומרת שהעיר, פה זה פרבר, והעיר העיקרית, אתה רוצה ללמוד, אתה רוצה לקנות שקית חלב, אתה צריך לנסוע לעיר המרכזית, שזו העיר העתיקה, זה מחבר, העובדות האלו מחברות את הפרברים לעיר. טוב, אני חושב שאפשר לסכם ולומר שיש כאן דיון שהוא דוגמה נהדרת איך ההלכה מתחברת על ידי המציאות. להיסטוריה ולמציאות, זאת אומרת, וזה הרבה שאלות ביחד. איך אנחנו פוסקים מה זה נראה סמוך? אתה אומר מיל, ומה זה נראה, סמוך ונראה. איך אנחנו פוסקים מה נחשב חלק מירושלים מבחינה נפשית וכלכלית ותודעתית. זאת אומרת, ההלכה היא... שכחתי עוד פרט חשוב, גם ביטחונית. למה? בגלל שאם מעלים הרבנים האחרונים משנות התחלת המאה ה-20, אם תהיה התקפת הערבים, לאן הם יברחו? התושבים? לעיר העתיקה. שם יש הגנה, פה אין הגנה. אז הם חלק מירושלים. כן. טוב, אז רגע, שאלה אחרונה, כי אנחנו ממש צריכים לסיים. איפה זה יסתיים? בעתידה ירושלים להתרחב עד דמשק? באמת מאוד מעניין, שבתקנות השכונה החמישית, 100 שערים, ב-75, הם כותבים מפורש, שיש גמרא, אגדת חז"ל בתלמוד, בבטרה, שהעיר ירושלים התרחבה 3 מיל, והם מודדים 3 מיל משער שכם, ומגיע ש100 שערים נכנסת לתוך העיר. זה מאוד מוזר בעיניי, הם מדברים שם בבית שני, כמובן, אין לי ספק שמדובר על החומה השלישית, אבל מה זה נוגע לשאלה שלנו של קוראים, שקשור לשיר הבנון, אבל כמובן שאי אפשר להרחיב את העיר, אי אפשר להרחיב את החומות, החומות הן קבועות, זה חומות עיר דוד, או באזור ההוא, ותו לא. טוב, אז אנחנו נצטרך לחכות לראות מה קורה בעשרות השנים הבאות בשכונות. יום יבוא ויכתבו גם על השכונות שאנחנו גרים בהן. זאת אומרת, אני מדבר על בקעת הירדן, אולי בהמשך זה גם יהיה. אנחנו תמיד צחקנו שאם עתידה ירושלים להתרחב עד דמשק, שאדמות מכולה של בקעת הירדן תהיה בדיוק באמצע.
בסדר, צריך... באמת אפשר אולי ראוי לסיים עם פסקו של הרב קוק בתרצ"א, הוא הראשון שדן, אני חושב, על בית וגן. בית וגן מאוד רחוק, אבל הוא אומר שבית וגן הוא מאוד גבוה, השטח שם מאוד גבוה, אפשר לראות את מגדל דוד, הוא מאוד מתלבט, והוא גם קובע שצריכים יומיים, לקרוא יומיים. הוא עדיין לא העלה את הקונץ הזה שעירייה, אפילו מרחוק יש כאלה שאומרים שבגוש הציון, גם רואים את אבותו וכולי. הרב קוק לא סס לקראת הרעיון הזה, והוא קובע שהעיקר זה י"ד, וגם אפשר להחמיר לקרוא בט"ו, בית וגן. אז אני חושב שעופר, למדנו פה, אני חושב שזכינו פה גם בשכר תורה וגם בשכר ההיסטוריה, נכון? לחלוטין. טוב, אז תודה רבה רב יחיאל. תודה. פורים שמח שנה הבאה. עם הרחבת העיר. עם הרחבת העיר. טוב. טוב. שם בקצה הכרת איש קבצן ניצב, את ידו פושט אל כל עובר ושע, את יורד הערב פנסים חיוורים, איש השליך מטבע זה לכבוד פורים, כי האנשים תמיד אומרים לא כל יום פורים. את כספו אסף אז והלך נרקן, צעירים ראו על ספסל בגן, האחד קרא לו וידו הושיט, בוא עמנו אחה, בוא תשתה כוסית, הן האנשים תמיד אומרים לא כל יום פורים. אל הנשף באו ועיניו תוהות, לא היו פנים שם אלא מסכות, הם קראו ראונה איך הוא מחופש, ולבסוף אפילו הוא זכה בפרס. עם מלכת הנשף הוא רקד בגן, היא אמרה לו בוא נלך מכאן, בידה אחז הוא ועיניו הרים, מהיום לחש לה לא ימות פורים, אך האנשים תמיד אומרים לא כל יום פורים. הן ראי תבינו, הוא היה שיקור, על ספסל בבוקר שוב הקיץ מקור, שוב ביד רועדת את כספו מנה, עד פורים הואכה יש לו עוד שנה, כי האנשים תמיד אומרים לא כל יום פורים, לא כל יום פורים. ולמי שלא מזהה, זה היה בני ברמן עם לא כל יום פורים, שבכלל הביא לנו לא מעט קלאסיקות על מלאכים שירי ים. הוא בעצמו, למי שמכיר או לא מכיר, היה מלאך, הייתה לו יחטה, הוא קיבל השראה בכל הפעמים שהוא יצא אל הים. אבל אנחנו עוברים למרואיין הבא שלנו, איתנו על הקו דוקטור רם בוכניק, מרצה במחלקה ללימוד ארץ ישראל, כאן אצלנו בכנרת. זו ארכיאולוג בהכשרתו, שמי שלא מבין, עיסוק גם של זואולוגיה של החי וגם ארכיאולוגיה, ואנחנו נשוחח איתו היום על תחפושות והטעיות בעולם החי והצומח. שלום רם. שלום וברכה.
עד כמה נפוצה התופעה הזאת של חיות שמתחפשות ומבצעות איזושהי הטעיה לטובת מה, שרידות? אז אם ננסה טיפה לעשות סדר, אנחנו נגיע לתמונה מעט יותר רחבה מאשר תחפושות, אנחנו נעסוק טיפה בנושא של צבע בטבע, וכדי לעסוק בנושא הזה של צבע בטבע, אנחנו נחזור שנייה לשיר ששמענו זה עתה, ונגלה שאם בשיר נשאלת השאלה למה לא חל פורים פעמיים בשבוע, אנחנו עוסקים ביצורים שבעצם אותי מעטה צבעוני, או מעטה של תחפושת עליו דיברנו לפני רגע למשך כל חייהם. ואז תשאל השאלה מדוע ולמה לעשות כדבר הזה, מדוע יש יצורים, אם זה צמחים, אם זה בעלי חיים, שעשירים בצבעים מדהימים ובולטים למרחק, לצד אחרים שהם מעט יותר צנועים, חיוורים, נטמעים בסביבה, שלא לדבר על מוסווים עד כדי קשים ביותר לזיהוי. אז שאלת הצבע בטבע תחייב אותנו לפנות לכמה אפיקים. אנחנו ננסה להתייחס רק לשלושה מהם בעוד רגע קט, זאת אומרת נגדיר אסטרטגיות של צבעוניות, ואחר כך ניתן לדוגמאות מעולם החי והצומח. כשאנחנו מדברים על צבעוניות, אנחנו בראש ובראשונה מדברים על פרחים, שבדיוק בעונה זו, באביב שבה חל לנו הפורים, כמובן גם הפסח הוא חג האביב, אבל אנחנו פוגשים פרחים בצבעים דמיוניים, וידוע לנו שהצבעים מהווים כלי שיווקי ממדרגה ראשונה כדי למשוך חרקים, אבל כשיש לנו כלי שיווקי, אני צריך לשאול את עצמנו את השאלה איזה אמצעי שיווק יש, איזה טקטיקות של שיווק יש, כי יש אפילו רחמנא ליצלן רמאים בתחום, ולא רק כאלה שמשווקים את עצמם ונותנים תמורה של צוף, של אבקה, של איזשהו משקה אנרגיה כזה או אחר, אלא יש כאלה שלא נותנים דבר. אבל נגיע אליהם עוד רגע קט, ובקרב הפרחים, החרקים לצבע יש משמעות עצומה להישרדות של היצור, ולכן יש צבעים דמיוניים וטקטיקות מרשימות ביותר של צבעוניות בחרקים. אנחנו נתחיל באסטרטגיה הראשונה ברשותכם. רגע, אבל שנייה, אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שכל החיות, או שמרבית החיות אכן רואות צבעים. זה נכון, או שיש בעלי חיים שרואים את העולם בגווני אפור? כמובן שישנן יכולות שונות לראייה של צבעים, אבל אנחנו נפנה בראש ובראשונה לגישתה של כיפה אדומה. ובדיוק כפי שהיא שאלה את סבתא, אם יש לך שיניים כל כך גדולות, או אם יש לך צבעים כל כך בולטים, כנראה שיש מי שיסתכל עליהם. אז כשאנחנו רואים יצור צבעוני, אנחנו מיד מבינים שיש לו איזשהו רעיון שעומד מאחורי הצבע, וזה מה שננסה לבדוק בעוד רגע, ולכן מעט פחות להתייחס ליצורים שיכולות הראייה שלהם מוגבלות מאוד בשיחתנו. לא תדבר עליי בקיצור. אוקיי, אז בוא תתחיל באסטרטגיה הראשונה. אנחנו לא הולכים לפינות האישיות כמובן. אז תתחיל באסטרטגיה הראשונה. אז האסטרטגיה הראשונה שהיא מאוד מאוד שכיחה בעולם החי, מדברת על ניצול צבע להימנעות מטריפה. לעתים זה יהיה הסוואה, אבל לא בהכרח. במקרה הזה ניקח דוגמה מפרפר מאוד מאוד יפה ונחמד, שעונה לשם לימונית האשחר. חלק גדול מהפרפרים, השם השני שמצטרף לשם הסוג, הוא מעיד על הצמח שעליו טפילים הזחלים שלהם. זאת אומרת שאם אמרנו אשחר, זה אומר שהביצים של אותה לימונית מוטלים על האשחר, וזה המזון המרכזי של אותם זחלים עד שהם מתגלמים, ומהם יצא הפרפר החביב. אז הפרפר החביב הזה, השיטה שלו היא מרשימה ביותר, ויש לו כנפיים מאוד מאוד צהבהבות בולטות למרחק, אבל זה רק בזמן שהוא מעופף. ברגע שהוא ינוח לרגע קט, הוא יסגור את הכנפיים מעל ראשו כמנהג הפרפרים, בניגוד לרפרפים וליצורים אחרים, הוא יסגור אותה מעל ראשו, וכל מה שיראה זה צבע דהוי ביותר,
וחיוור, ירקרק שיתאמה באופן מלא עם העורקים אפילו של העלה שעליו הוא עומד, ולכן הוא ייעלם לחלוטין. אז לרגע קט הוא מראה צבע מאוד מאוד בולט, ומיד אחרי זה הוא סוגר את כנפיו ונעלם באפלה. רם, יש איזושהי דוגמה למאזינים שפחות מכירים פרפרים, דוגמה קצת יותר קונבנציונלית, שאיזשהו בעל חיים שהוא קצת יותר מוכר ומדבר אל מאזינינו? יש כמובן רבים ביותר שמראים לפתע, אפילו חגבים פשוטים במדבר, אנחנו יכולים לפתע פתאום לשים את רגלינו במקום הלא מתאים ונגרום לאיזה חגב לקפוץ. החגב הזה יראה לנו צבע מאוד מאוד בולט בכנפיו הפתוחות תוך כדי מעוף, אבל ברגע שהוא ינחת מרחק זעיר מאיתנו, לעתים מטר או אפילו פחות מזה, הוא פשוט ייעלם בין האבנים והקרקע בגלל שהוא סגר את כנפיו ולא ניתן לראות דבר ברגע שהוא נח לרגע. זו דוגמה לניצול של צבע לצרכי הימנעות. כמובן שאנחנו יכולים לדבר על ברווזים ולראות הבדלים מאוד מאוד גדולים בין הזכר והנקבה, שהנקבה יושבת לה לדגור על הביצים בתוך סבך של קנים, יהיה קשה עד מאוד לראות אותה, לכן צבעיה הם תחומים אפרפרים שמתאימים לכך, בעוד שהזכר עם דגל מרשים ביותר, שהוא גם אחת הדרכים לזהות אותו, למין הברווז המתאים, ייראה למרחקים גדולים ביותר. אפשר לחשוב על בריחייה, ואפשר גם על אחרות כמו שרשיר או מרית שפגשנו לאחרונה בבריכת הדגים הסמוכה לביתנו, או בכנרת לידכם. והאם יש סוג מסוים, האם הטורף או הנטרף, אחד מהסוגים האלה יעדיף יותר להיות מוסווה לטובת צרכיו האישיים? יש דוגמאות גם לזה וגם לזה, יש דוגמאות שאינן ברורות עד הקצה ועדיין נחקרות, אבל אנחנו בהחלט יכולים לזהות טורפים שמגיעים מהמערב, כנמרים שאנחנו יכולים לחשוב על חברבורותיהם שיעזרו להם להסתוות בסוואנה או אחרים, שמטרתם להגיע בהפתעה עד למרחק קצר מאוד מהטרף שלהם, ולכן ינצלו לא פחות מאשר הנטרפים שלהם את יכולות ההסוואה שלהם. טוב, קודם כל... נעבור לאסטרטגיה השנייה? בבקשה, בקצרה. אבל ממש בקצרה, כי גם לנו, יש פה אסטרטגיה ברדיו שבשלוש התכונית נגמרת. אנחנו נשתדל להתייחס לאסטרטגיה הזאת של הרדיו גם כן, אבל האסטרטגיה השנייה מדברת על יצורים שהם בכלל לא מסתווים, והם בכלל לא ספונים ונעלמים מן העין, אלא הם כאן ומטרתם להזהיר ביותר. זאת אסטרטגיה נפוצה ביותר שבה יצור מצהיר ואומר, יש לי צבעים מאוד מאוד בולטים, מאוד חזקים, מאוד נראים למרחוק, ומאוד כדאי לכם להיזהר ממנו. יש פרפרים שכאלה, אבל ברשותכם דווקא נתייחס לדוחי נחמד שנמצא בצפון ארצנו, והוא סלמנדרה. היא עונה לשם סלמנדרה, וגם הרעל שיש בגופה עונה לשם סלמנדרין, וכדאי מאוד להיזהר ממנו. ניסוי קטן שנעשה על חתולים, שבהם אילצו אותם לתת ביס ליצור הזה, מנע מהם לאכול במשך 3 ימים, אז היצור הזה רעיל, ולא ארסי, אין לו שום דרך להעביר אלינו את הרעל שלו, אבל הוא מצהיר עם אותם חברבורות כתומות על רקע שחור, שהוא כאן, וכדאי מאוד להיזהר ממנו. אז זאת האסטרטגיה השנייה, ובגלל שאנחנו ממהרים אני גם אזכיר את השלישית, והיא מתוחכמת מכולם. נעשה זאת בקצרה, ונזכיר את החקיינות המימיקרי, שהיא יכולת של יצור להידמות ליצור אחר, לרוב אפילו ליצור ארסי. אנחנו מכירים זבובים שמתחפשים לדבורים, אנחנו מכירים צמחים כמו דבורניות, סוג של סחלבים שמתחפשים לדבורה, כי להתחפש לדבורה זה מאוד מאוד מומלץ, יש לה ערס מאוד לא נעים, תשאלו את מי שרגיש, אבל גם אחרים זה מאוד לא נעים לקבל כזו הפתעה לא נעימה ביד או ברגל, אבל אחת המוכרות מכולם שבדיוק ברגעים אלה ממש יוצאת אל אוויר העולם בגלל ההתחממות,
היא החקיינות של זעמן המטבעות שמתחפש לצפה. זאת חקיינות שאפילו זכתה להגדרה בפני עצמה של מין שאינו ארסי, שמחכה מין ארסי. העקרונות שלהם 3, נזכיר אותם וניפרד כידידים. יש חפיפה באזור התפוצה בין הצפה לבין זעמן המטבעות, יש להם מראה והתנהגות דומים מאוד, והסיכוי הרב יותר, תזכרו את זה תמיד שאתם נפגשים עם אחד משניהם, גם אם אתם חושבים שאתם יודעים להבדיל ביניהם, הוא לפגוש דווקא את הארסי, ולכן בהתבסס על הסטטיסטיקה הזאת, יהיה תמיד כדאי לטורף הפוטנציאלי לחשוב שהוא פוגש צפה, ולכן לא להתעסק גם עם זעמן המטבעות. כן, מי שיצא לו לפגוש, ובבקעה יש גם כאלה וגם כאלה, הוא שומר נפשו ירחק משניהם. הוא שאמרנו, חפיפה באזור התפוצה. לגמרי. תודה רבה, רם. תודה רם. בשמחה רבה. להתראות. שושנת יעקב צהלה ושמחה לראותם יחד תכלת מרדכי. תשועתם הייתה לנצח תקוותם בכל דור ודור. ברוך מרדכי היהודי, ברוך מרדכי היהודי. רדיו שמכה גלים. ועכשיו אנחנו סוגרים כבכל תוכנית עם פינת הטיולים, עם סטודנט או סטודנטית של המחלקה ללימודי ארץ ישראל, איתנו על הקו רינת ברק, שהיא סטודנטית לתואר ראשון. שלום רינת. שלום, מה נשמע? מצוין. לאן את ממליצה לנו לטייל השבוע? וואי, אז יש לי המלצה ממש שווה האמת. אנחנו עכשיו ממש בתקופת השיא של פריחת האירוסים. אירוס הגלבוע זה ממש הזמן שלו. ויש... מה זה? אנחנו שומעים, כן, כן. שומעים אותך. אוקיי. חשבתי שאתם לא שומעים. אז יש בגלבוע מסלול שאני ממש ממליצה עליו. אני אמליץ לכם על מסלול למשפחות ומסלול טיפה יותר מאתגר. המסלול הראשון הוא מתחיל מחניון 4. חניון 4 כאן בווייז, מכנים שם את הרכב, יש תצפית מדהימה, ממש, על עמק חרוד. אפשר לעשות שם מסלול על הסימון האדום, זה מסלול מעגלי, ממש נחמד וכיפי. אפשר גם להמשיך, יש שם פנייה כזאת למסלול הירוק, שהוא מגיע לחניון האירוסים, שם יש אפילו יותר אירוסים מחניון 4 כאן. אני רק אגיד שאת שלחת לי בוואטסאפ תמונה של אירוס שצילמת שם שבוע שעבר ביום חמישי. נכון. בואו, ממש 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 שווה. ממש ממש. זה התארך הכי יפה בארץ, בואו, בעולם. ואת אומרת את זה בלי קשר לזה שאת גדלת וחיה בגלבוע, אבל נתעלם מזה כרגע. שום קשר. אוקיי, ומה עם משהו קצת יותר מאתגר בדקה אחת? אוי, אתם שומעים אותי? שומעים. מה עם מסלול יותר, אנחנו רוצים מסלול אחד גם יותר מאתגר. אוקיי, אז היותר מאתגר זה מסלול שנקרא העמק הנעלם. הוא יורד מחניון 4 כאן בעצם לכיוון צפון, צריך לחצות את הכביש, ללכת על הסימון האדום, ויורדים ממנו ממש עד לעמק חרוד. זה מסלול שכן יש בו יתדות, חשוב לשים לב שלא עושים אותו אחרי גשם, כי זה יכול להיות מאוד מחליק.
שם כמה שבילי ג'יפים, אז כאילו ממש חשוב ללכת עם מפה בכללי בגלבוע, זה אזור שצריך קצת להיות יותר מחוברים לעמוד ענן או למפת סימון שבילים. חוצים כמה שבילי ג'יפים, יש עדות, תצפיות מדהימות, ממש מומלץ. המסלול נגמר בתל יוסף הישנה, ממש אפשר לכתוב את זה בווייז. אבל זאת אומרת אז הוא מסלול קווי, זאת אומרת שאנחנו צריכים לעשות אותו עם שני רכבים או עם טרמפים? לא שאנחנו ממליצים על טרמפים. כן, נכון, זה לא מעגלי. בסדר גמור, אז שלחת אותנו לשני מקומות שמתחילים ביער ברקן, קצר לעייפים או אלה שרוצים לבלות, ארוך למי שרוצה לטייל קצת יותר באקסטרים, כמובן בזעיר אנפין. וצריך לזכור, אין עוד הרבה זמן. אנחנו כבר בתחילת האביב, אבל החום מגיע, אנחנו לקראת שרב, זאת אומרת, אחרי פסח כבר אנחנו נראה משהו אחר לגמרי. לגמרי. עכשיו כבר הגלבוע מתחיל להיות טיפה יותר צהוב. כאילו, אני אומרת, אם זה לא בשבוע, שבועיים הקרובים, אז כבר לא תספיקו, כאילו, זה ממש חשוב. אוקיי, אז אנחנו משתדלים. תודה רבה, רינת. תודה, רינת. בכיף, ביי ביי. ביי, להתראות. טוב, אז עוד תוכנית של שיעור מולדת הסתיימה, הפעם בחגיגה או אווירה פורימית. איך אתה מסכם, ראובן? אני מסכם, חבל שלא בא פורים פעמיים בשבוע, או פעמיים בשנה לפחות. בכל אופן, אנחנו ניפגש פה שבוע הבא, ולמי ששואל אותנו, נו, אז על מה התוכנית הבאה? אז בלי ספוילרים, אבל אנחנו נדבר על טבריה. אבל כאמור בלי ספוילרים. אז אם אתם אוהבים את טבריה, או גרים בטבריה, או מתעניינים על טבריה, מתעניינים, או מפונים ונאלצים לגור בה, ואנחנו מאחלים לכם שתחזרו הביתה כמה שיותר מהר, אבל בכל זאת, אנחנו נהיה בטבריה הסמוכה אלינו, ויהיה מעניין על בטוח, כמו שאומרים. אז שיהיה שבוע טוב. שבוע טוב, נתראה שבוע הבא. שנכנס האדר, מי שלא שמע, הנה הסתיו עבר, אפשר לצאת מחר, כבר לא כל כך קר. מי שנכנס האדר, מי שנכנס האדר, מישהו אמר, אז מה אם הוא אמר? מישהו סבר, ובאמת זה שום דבר. מי שנכנס האדר, מי שלא מאמין, עד כמה שאפשר לתקן אם קצת נשבר, גם ליבי נשבר, הכל נכנס ישר. מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר, זה משהו נהדר, רוצה להיות זמר, גם אם לא תקשיבו, אני שר. מי שנכנס בליבי אדר, לא בקלות, אני נשבר. מי שנכנס אדר